היום בבוקר לא רציתי לשחות. ממש הייתה לי בפנים, בתוך הלב, התנגדות, וגם בגוף הרגשתי שממש לא בא לי. והרבה פעמים שיש לנו התנגדות בלב ובגוף, אנחנו מחליטים לא לעשות את זה. ואז נזכרתי שאחרי שאני שוחה, ממש טוב לי גם בגוף וגם בהרגשה שעשיתי ספורט, והחלטתי ללכת ולעשות רק 10 בריכות. לא משנה, זה נשמע כזה קצת, וגם אני הכרסת על עצמי שעשיתי רק 10, אבל לא משנה, החלטתי שאני עושה רק 10 בריכות. באתי והתחלתי ועשיתי בריכה אחת ולא היה לי כוח, ועוד בריכה ולא היה לי כוח, ועוד בריכה, וככה סיימתי 10. ואז אמרתי לעצמי, מיכל, כבר פה תעשי עוד 10. וממש הצבתי לעצמי יעדים קטנים, ועשיתי עוד 10. ואז אמרתי, אוקיי, אז עכשיו אני אחליף את סוג המשקפת. והחלפתי, ועשיתי עוד 10. ואז אמרתי, טוב, אני אוסיף סנפירים, ועשיתי עוד 10. בסוף סיימתי ב70 בריכות, שזה מדהים, וזה טוב, ובאמת הייתה לי הרגשה שאני לא אצליח היום. אני רוצה להגיד לכם שהרבה פעמים זה קורה לנו בכל משימה, בבית ספר, בעבודה, בבית, שאנחנו אומרים לעצמנו, אין, זה לא ילך, אנחנו לא נצליח ואנחנו מוותרים. אז בואו לא נוותר, נזכור כמה כיף זה אחרי כשאנחנו מסיימים, כמה כיף שעמדנו באיזושהי משימה ועמדנו באיזשהו יעד. ונעשה צעדים קטנים, נעשה משימה אחת, נעשה עוד משימה. נחליט שאנחנו לא עוצרים עד שאנחנו סופרים עד 10, עד שעוברות 10 דקות. כל פעם נציב לעצמנו יעדים. הסוף שווה את זה. זה שנצליח באיזושהי מטרה, וזה לא משנה הגודל שלה, זה מראה לעצמנו שאנחנו יכולים. בהצלחה.